שלום חברים, היום אני רוצה לסקור עבורכם את ממשק הווינדוס של ספוטיפיי עם דגש על מה אנחנו מקבלים במסלול החינמי. אוקיי, כך נראה דף הבית של אפליקציית הדסטופ של ספוטיפיי, אז כמובן שהוא מיד מזהה שאנחנו בישראל ומציע לנו כל מיני רשימות השמעה בפלייליסטים בעברית של מוזיקה ישראלית וכך הלאה. אני חושב שיש שני דברים מרכזיים שספוטיפיי נותן לנו. אחד, זה פשוט גישה לכל המוזיקה שאי פעם הכרנו פחות או יותר. ניסיתי לעשות קצת חיפושים בשביל להבין מה יש בספוטיפיי ומה אין. אם אתם זוכרים, עשיתי משהו דומה לנטפליקס וגיליתי ששם בעצם כמה שנטפליקס משדר שכאילו אין סוף תכנים וכך הלאה, מבחינת תכנים קלאסיים וסרטים וסדרות קלאסיים, באמת אין שם יותר מדי. אם כאילו חלמתם על לחזור לראות איזה סדרה שאהבתם בילדות, סיכוי די נמוך שיש אותה בנטפליקס. בניגוד לזה בספוטיפיי, אני עדיין לא הצלחתי למצוא משהו שאין. אני רוצה להדגים לכם כוח מסוים של ספוטיפיי, שבאמת די מדהים שאפשר לקבל יכולת כזאת בחינם לגמרי. אז ככה, בשבוע שעבר שמעתי איזשהו שיר של להקה שלא ממש הכרתי, שנורא נורא אהבתי, איזשהו להקה שקוראים לה הארט, ושיר משנת 75 או משהו כזה. אז אם נחפש את השיר הזה כאן, אוקיי, אז קודם כל ברגע שאני לוחץ, שאני כותב הארט, אז כבר יש לנו את הארטיסט, אפשר לגשת מכאן לארטיסט, אבל אני רוצה דווקא להתחיל מהשיר. אוקיי, אז זה השיר שנורא נורא אהבתי, זה נקרא Crazy on You. אוקיי, אז כמובן שהרבה מאוד מהצרכנים, כולל מה שאני עשיתי עד עכשיו, צורכים את השירים האלה ביוטיוב, אז כשמחפשים שיר בודד ביוטיוב, אז כמעט הכל בסך הכל יש ביוטיוב, ואפשר למצוא את זה שם. אבל היתרון האדיר של ספוטיפיי זה שניתן תוך שנייה לראות הכל על האומן. זאת אומרת, אם אני לוחץ על הלהקה, אז יש לנו כאן כל מיני About וקונצרט וכל מיני כאלה, אבל למעשה יש לנו, מעבר לשירים הפופולריים, יש לנו פחות או יותר את כל האלבומים אי פעם, כולל אלבומים של הופעות חיות ודברים כאלה. אז אם שמעתם איזה שיר של איזה אומן ואתם רוצים לשמוע עוד מאותו אומן, אז בספוטיפיי זה תוך שנייה, אתם מקבלים פשוט הכל ויכולים לראות אם אתם אוהבים את זה או לא. אני רוצה שנייה לחזור אחורה, ו אם אני נכנס לשיר, אז למעשה אני מיד נכנס לאלבום שבו השיר הזה נמצא, ואז אני יכול לשמוע גם את כל האלבום. הלב הזה כאן זה סימן של favorites, אני כבר שמעתי את האלבום קודם ומצאתי עוד שיר שנורא אהבתי, אבל פשוט הנגישות להכיר את אותו אומן זה מאוד מרשים. ניסיתי לעשות עוד חיפושים של כל האומנים הגדולים, שוב, רק בשביל להבין מה יש בספוטיפיי, מה אין. יש הכל, כאילו, אין משהו שאין, עדיין לא הצלחתי למצוא משהו שאין. יש לנו כמובן את לד זפלין, וברגע שיש אומן מסוים, אז יש פשוט הכל של אותו אומן, ולא רק האלבומים הרגילים, כל מיני אלבומי צד, אלבומי הופעות חיות, כל דבר. זאת אומרת, אהבתם משהו, אתם רוצים לשמוע עוד מאותו אומן, ספוטיפיי נותן לכם את זה בקלות, בצורה כל כך מקוטלגת ומסודרת. זה דבר אחד שספוטיפיי נותן, אבל אני חושב שהדבר המרכזי הגדול שספוטיפיי נותן זה יכולת להכיר מוזיקה חדשה. אז אם נחזור לדף הבית, אז מה שיש לנו כאן זה למעשה כל מיני רשימות, ואם אחת הכותרות כאן עושה לכם את זה, אתם יכולים להתחיל לנגן את הפלייליסט הזה ולראות אם אתם אוהבים שם שירים או לא. כמובן שברגע שאהבתם שיר, אז תוכלו לעשות את מה שראיתי לכם קודם ולראות עוד שירים של אותו אומן ולהכיר עוד דברים. לעיתים אקוסטיים נשמע נחמד. בואו נראה מה קורה כשאנחנו נכנסים לרשימה כזאת. אוקיי, אז אני רואה שיש לנו כאן את כל רשימת השירים שיש כאן. אני רואה שיש דברים ישראלים, דברים לא ישראלים, בצורה מאוד מעורבבת. זה בגדול אחד הכוחות הגדולים של ספוטיפיי, זה באמת היכולת להכיר לכם מוזיקה חדשה בקלות. כשאתם בוחרים איזושהי כותרת מסוימת של מה בא לכם לשמוע, ואז זה נותן לכם כל מיני דברים שכנראה חלקם או רובם לא שמעתם עדיין באותו הסגנון.
אם אני לוחץ כאן על פליי על רשימת ההשמעה הזאת, אז אין לי אפשרות לראות מה השירים שיש פה. ואני יכול לעשות פשוט נקסט אם אני לא אוהב את השיר. זה משהו שאני די בטוח שבחשבון הפרימיום כן נוכל לראות את הרשימה ולעבור לאיזה שיר שאנחנו רוצים. ולמעשה מה שאנחנו מקבלים בגרסת החינם זה מה שנקרא שפל פליי. ואני מניח שכמות הפעמים שאנחנו יכולים לחוץ על נקסט, שזה מה שהם קוראים לו סקיפ, גם זה מוגבל. כמובן שהשיר שכן מתנגן כרגע, אז כן יש לנו את כל הפרטים לגביו. ואנחנו יכולים ללכת ולראות את האומן ולשמוע שירים נוספים שלו. זאת אומרת, זה כן יש לנו בחשבון החינמי, אבל אנחנו לא יכולים לראות את כל מה שיש ברשימה ולא יכולים לדלג כמה שאנחנו רוצים. גם פודקאסטים יש לנו בספוטיפיי, אנחנו יכולים לראות כאן כל מיני פודקאסטים. אם מישהו במקרה לא יודע מה זה פודקאסט, אז פודקאסט זה מעין תוכנית רדיו אינטרנטית, שיש פודקאסט על כל דבר בעולם בדרך כלל. וזה משהו מאוד נחמד להעביר את הזמן בעיקר בנסיעות, הרבה יותר נחמד משמוע חדשות. אז גם פודקאסטים יש לנו כאן, בואו נראה מה יש לנו ברדיו. אוקיי, אז ברדיו אני רואה שיש לנו רדיו לפי אומנים. אוקיי, אז מה שהם קוראים לו רדיו זה יותר נראה כמו משהו שפשוט לוקח שיר ששמעתם, שאמרתם לו שאתם אוהבים, ומייצר לכם שירים דומים לפי זה. משהו דומה למה שהשירות של פנדורה היה עושה בזמנו. הוא עדיין עושה את זה, פשוט לא ממש זמין בארץ. ואז אפשר לראות, לשמוע כל מיני שירים שדומים לשיר שאהבנו. זה גם פיצ'ר מאוד נחמד. אוקיי, בבראוז, כאן למעשה אנחנו יכולים למצוא כל מיני דברים חדשים, אז יש לנו ז'אנרים ומצבי רוח, יש לנו כאן פודקאסטים שאנחנו יכולים לראות לפי כל מיני נושאים, צ'ארטס, כל מיני טבלאות, 50 הגדולים בישראל, 50 הגדולים בעולם וכך הלאה, New Releases, כל מיני הוצאות חדשות. לגבי הפרסומות. טוב, אז הרבה פעמים כשחוזרים, כשעושים normalize או maximize לאפליקציית הספוטיפיי, כלומר חוזרים לחלון הראשי, אז מקבלים איזושהי פרסומת כזאת, ואז צריך ללחוץ או ל-X או להזיז את העכבר. זה מניח משהו לא יקרה בחשבון הפרימיום. לעיתים יותר נדירות, כששומעים כמה שירים, אז יש גם איזושהי פרסומת אודיו. אבל לזה הם מתכוונים כשיש פרסומות בגרסה החינמית. זאת אומרת, מבחינתי כרגע מה שראיתי הרוב זה פשוט באנרים שקופצים כאן, ואז פשוט סוגרים אותם, באמת לא בגדיל. ומדי פעם כן יש פרסומות אודיו. כמובן שגם ביוטיוב יש פרסומות, אז זה בהחלט לא יותר גרוע מיוטיוב. אוקיי, מבחינת מכשירים. אז השירות הזה הוא כמובן חוץ מהיכולת לנגן, זה גם היכולת להזרים. אז אנחנו יכולים לראות כאן את כל המכשירים שתומכים בהזרמת ספוטיפיי שיש לי ברשת. כרגע זה מזרים למיבוקס שלי דרך כרומקאסט. מיבוקס זה כמובן סטרימר של שיומי, שמריץ אנדרואיד, ולכן יש בו גם כרומקאסט. אז אני יכול להזרים את זה אליו. כל החשבונות, כל המכשירים, סליחה, מחוברים לאותו החשבון, כלומר גם הטלפון וגם המחשב. למעשה התחלתי את ההזרמה מהטלפון, ועכשיו שאני פותח את הספוטיפיי במחשב, אז אני רואה שזה עדיין מזרים למיבוקס. אז הם כמובן מקושרים. עכשיו, מכשירים נוספים שתומכים בהזרמה של ספוטיפיי, כמו למשל הרסיבר שלי, המרן C7010, וגם הטלוויזיה שלי, שפשוט כרגע מחוברת, אז אנחנו לא רואים אותה כאן ברשימה. כשאין בהם קרומקאסט, וההזרמה היא דרך ספוטיפיי endpoint או משהו בסגנון, אז זה אפשר לעשות רק לפרימיום. זה מבחינת יכולת ההזרמה. אוקיי, אז כאן יש סיכום קצר שהכנתי לגבי ממשק הווינדוס החינמי של ספוטיפיי שסקרתי, שפשוט מראה מה אהבתי ומה לא אהבתי. אז בואו נתחיל ממה אהבתי. אז בעצם הממשק מכיל כל שיר שאי פעם חלמתם שרציתם לשמוע,
יש כל אומן ישראלי וגם אומנים ברוסית שניסיתי למצוא, אומנים, בעיקר ניסיתי למצוא אומנים ישנים, פחות מכיר מוזיקה עדכנית, אז יש את כל זה וזה בחינם. בממשק הווינדוס יש לנו אפשרות לנגן כל שיר מכל אלבום, אין לנו שום מגבלות, כל שיר שנמצא בספוטיפיי אנחנו מוצאים אותו, אפשר מיד להתחיל לנגן. החיפוש והקטלוג ממש מעולים, על כל אומן יש בצורה מסודרת את כל האלבומים שלו, ואם זה אומנים דומים, ועוד המון דברים שמאפשרים לנו לגלות מוזיקה שהיא לטעמנו. ניתן להזרים למכשירים תומכי קרומקאסט, גם זה בחינם. מבחינת הפרסומות, אז ממש אין הרבה פרסומות מבחינת הזמן שהשתמשתי, אז רוב הפרסומות הם פשוט באנרים כאלה שקופצים, ואז פשוט לוחצים על ה-X, ובאמת שזה לא ביג דיל. יש מדי פעם פרסומות אודיו שצריך להקשיב להן, בדרך כלל די קצרות, והן די נדירות, אני חושב שאולי פעם בשעה. ויש לנו אפילו פודקאסטים, אז גם הפודקאסטים מקוטלגים יפה, ואפשר לחפש כל מיני פודקאסטים שיעניינו אותנו, אתכם. מבחינת חסרונות, אז לא ניתן להזרים למכשירים שלמעשה תומכים בפרוטוקול שנקרא Spotify Connect, כמו למשל הרסיבר או הטלוויזיה שלי, ועוד מכשירים רבים נוספים, רק מכשירים שהם Chromecast. אני לא בטוח לגבי AirPlay וכאלה, מה נתמך שם בחינם ולא, כי פשוט לי יש מכשירים של אנדרואיד. חיסרון נוסף זה שבפלייליסטים זה מתחלק לחלק כן וחלק לא, אבל בחלק מהפלייליסטים לא ניתן לראות את כל השירים, מה שאני די בטוח שאפשר לעשות בחשבון הפרימיום. אבל זה לא באמת משנה איזה שירים יש שם, אם הפלייליסט מוצא חן בעינינו, אז פשוט אנחנו יכולים להתחיל לשמוע, ומחרי כמה שירים אנחנו רואים שהפלייליסט לא מתאים, אז לעבור לפלייליסט אחר, אז בגדול באמת לא חיסרון כזה גדול. ומבחינת האיכות, אז אחרי שחיפשתי קצת ברשת, קצת קשה להבין את זה מתוך ספוטיפיי עצמם, אבל לפי הרשת מה שהבנתי זה שהאיכות של המסלול החינמי היא 160 קילוביט לשנייה, ובמסלול הפרימיום האיכות עולה ל-320 קילוביט בשנייה, ולמעשה אין לספוטיפיי פורמט לוסלס, כמו, לוסלס סליחה, כמו פלאק, והאיכות המקסימלית היא 320. מבחינת האיכות של 160, אז אם שומעים את זה במחשב באוזניות או בבלוטוף באוטו, זה בסך הכל איכות סבירה שבהחלט ניתן ליהנות. לעומת זאת, אם מזרימים את זה לתוך מערכת קצת יותר איכותית, רמקולים רציניים ומוגברים, אז האיכות הזאת לא ממש מספיקה. היא משתנה משיר לשיר, יש שירים שנשמעים קצת יותר טוב, קצת פחות טוב, אבל באופן כללי זה איכות די בינונית. אז מסקנות לסיכום, בשביל שירות חינמי, במיוחד בווינדוס, המגבלות על השירות החינמי הן לא ממש רציניות. ובאמת שאני לא רואה שום סיבה למה לא להתקין ספוטיפיי במחשב וליהנות מהשפע האדיר הזה שהוא מציע. באמת רק מחמאות מבחינת הממשק החינמי של Windows. בסרטון הבא אני אזכור את אפליקציית האנדרואיד, שם המגבלות הן קצת יותר משמעותיות והמוטיבציה להתקדם למסלול הפרימיום היא קצת יותר רצינית. אבל בשביל להבין למה תצטרכו לחכות לסרטון הבא. אז עד כאן להפעם, תודה רבה על הצפייה. אם מצאתם את הסרטון הזה מועיל, אשמח מאוד אם תפרגנו בלייק ותירשמו לערוץ שלי. אז עד הפעם הבאה, להתראות.